שלום לכם, צהריים טובים. יותר משני מיליון תלמידים חזרו היום לבתי הספר ולגנים לאחר שהציגו בדיקות שליליות. האם הם ימשיכו גם את הלימודים לאורך זמן בלי להיכנס לבידוד? ימים יגידו. היום בתוכנית נעסוק בהרחבה במתווה החזרה ללימודים, גם בנתוני התחלואה שמצביעים על בלימה איטית במגפה. היום בתוכנית גם ראיון עם ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט בעקבות נאום בנט באום. נהיה גם עם הכנסת שחוזרת לפעילות מלאה בשבוע הבא, עם הישראלים שחזרו לסיני, וגם פסטיבל הפסנתר בתל אביב שחוזר אף הוא אחרי הפסקה כפויה של שנה. אבל אנחנו מתחילים איתכם חברים. שלום יניר קוזין. שלום נדב מורן. אלימלך. שלום שלום. נדב, בוא נתחיל איתך. תלמידים חוזרים ללימודים, ההורים מתבקשים להציג בדיקות קורונה שליליות. מדובר בשינוי במדיניות בהשוואה לראשון בספטמבר נניח. כן, בראשון בספטמבר, באחד בספטמבר למעשה ההורים לא היו צריכים להציג אישורים, זה לא היה חובה לבצע בדיקות האנטיגן. אתמול והיום מי שחזרו ללימודים, אחד בספטמבר החדש אם תרצו, אחרי החגים, שגרה רציפה צריך לבצע את הבדיקות האנטיגן האלו. לא כולם אספו את בדיקות האנטיגן מורן, יש ילדים שלא עשו את זה. החל מהשבוע הבא, 3 באוקטובר, חיינו השתנו בכלל, כמו שאנחנו לא רגילים אליהם בחודשים האחרונים. שינוי במתווה התו הירוק. התו הירוק למעשה יינתן למי שעבר את המנה השלישית ולמי שהחלים וקיבל את מנה נוספת, וככה גם מורים. אתמול ועדת החוקה אישרה את זה על סקטורים נוספים. גם ילדים יצטרכו להציג בדיקות קורונה שליליות. מי שלא יעשה את זה יוגדר כמתפטר, יישב בבית ויקבל את דמי האבטלה שלו 90 ימים לאחר מכן. והנקודה החשובה, הזכרנו את זה היום בתוכנית הבוקר, הנקודה החשובה שרבים לא יודעים, מי שלא יוגדר מחוסן, מחלים, מי שלא יהיה בעל תו ירוק, למעשה, אם הוא יהיה לצד חולה מאומת קורונה, הוא יצטרך להיכנס לבידוד, גם הוא למשך שבועיים או לשבוע לפחות, עם שתי בדיקות PCR. ברור. טוב, עוד מילה אחת, לפני שנעבור לעוד נושאים אקטואליים אחרים. יניר, הסיפור הזה של נושא הקורונה, אמנם הקבינט לא מתכנס כ3 שבועות, אבל יש איזושהי מתיחות בימים האחרונים בין ראש הממשלה נפתלי בנט, צמר משרד הבריאות, כן. אולי אפילו עד שר הבריאות. כן, לגמרי. לכל הפחות אפשר לקרוא למתיחות, זה כבר ממש התנגשות של ממש. וגם התחת השמות האחד בשני. הסי כמובן הגיע בנאום של נפתלי בן בעצרת האום, והתדרוכים אחר כך. תראי, כשאנחנו מסתכלים בעצם על, אפשר לומר כבר, אסטרטגיה של נפתלי בנט, זה פשוט להטיל את מה שלא טוב על הדרג המקצועי, ומה שטוב עליו ועל הדרג המדיני. כלומר, אנחנו קובעים ומחליטים שהכל יישאר פתוח, אנחנו רוצים שישראל תישאר פתוחה, והנה יש את אנשי המקצוע שהם רואים בצורה מאוד מאוד צרה, זוויתית, רק רואים את העניין הבריאותי ורוצים לסגור. הדבר הזה כמובן מעורר הרבה מאוד מחלוקות גם בתוך הממשלה. אנחנו לא רואים הרבה שרים שיוצאים נגד הדרג המקצועי, למרות שאולי בנט היה רוצה לראות גיבוי לעמדה הזאת שלו. ראינו את ראש הממשלה החליפי, יאיר לפיד, אומר, אני לא רוצה לראות את החיכוכים האלה, אולי נסות קצת להרגיע את השטח. אבל זו ללא ספק שינוי בגישה של בנט, שעבד עם הצוותים המקצועיים, אמר את מה שאמר בחדרים סגורים, מוציא את זה עכשיו החוצה, אולי כי הוא צופה איזושהי ירידה משמעותית בנתונים, ורוצה להראות, הנה אני זה שמוביל לדברים החיוביים, ואנשי המקצוע יישארו בפינה שלהם. כן, טוב, יש לנו כמה נושאים עוד אקטואליים על סדר היום. איתות מלשכתו של שר המשפטים, גדעון שר. כן, מתפרסמת רשימת המועמדים לבית המשפט העליון. אנחנו יודעים שכמה, 5 אם אינני טועה, אמורים להתחלף ממש במהלך הקדנציה של הממשלה הנוכחית. כמה שמות מוכרים לנו, עורך הדין אייל ינון, היה היועץ המשפטי לכנסת בעבר, פרופסור אביעד הכהן, פרופסור סוזי נבות, אלוף שרון אפק ששמו עלה כיועץ המשפטי לממשלה. הפצר לשעבר. הפצר, כן, רשימה של 24 אנשים שהם למעשה מועמדים, באמת רשימת שמות מעניינת מאוד. כן. מגוונת גם הרכב צריך להגיד יהיה כנראה מעניין, הרכב שיבחר את ה... רק צריך לומר שלאף צד אין רוב משמעותי, כלומר, גם הצד השמרני בתוך הוועדה לבחירת שופטים וגם הצד הליברלי, אף אחד מהם לא מחזיק רוב חזק כדי שיכול לקבוע את כל הרשימה, ודברים יצטרכו להגיע לפשרה. אז למרות שיש פה אנשים שהם נורא מובהקים למחנה כזה או אחר, כנראה שאנשי הפשרה הם אלה שיסקו בסוף. ברור. טוב, דיברנו על חזרתו של כנס, חזרתה של הכנסת לפעילות, כנס הקיץ, כנס החורף יניר נפתח ביום שני הקרוב, ויש מה שנקרא חריקות קלות, הייתי אומרת. בואו נראה רגע קטע מוועדת הכספים הבוקר. אם אני מסתכלת על הקואליציה שהיא כבר בת 3 חודשים, ואני מסתכלת על שני המשברים הגדולים שהחברה הערבית מתמודדת איתם,
הפשע והקורונה, אז אני נותנת לצערי הרב, אני נותנת לממשלה הזאת ציון אפס. כן, אדב, צריך להגיד, חברת קואליציה, חברת מרץ. כן, חברת הכנסת רידה רינאו זועבי ממרץ, צריך לומר, מהרגע הראשון יש לה הרבה ביקורת על הממשלה, זו לא פעם ראשונה, אני זוכר את התמונה שהיא הצביעה, שהיא יושבת ביציע הכבוד, ששם זה היו מקומות, מצביעה על משהו שהוא ממש לא בנפשה, עם פנים חמוצות, ונראה לי שזה... הקמת ועדת חקירה על החברה הערבית, נכון, שזה בדיוק העניין הזה שהיא מדברת עליו, הפשיעה בחברה הערבית, ואני חושב שמהרגע הזה שהיא הצביעה, אז כי לא הייתה לה ברירה, החליטה לשנות כיוון, והיא אומרת כל מה שהיא חושבת כדי שיהיה טוב לציבור שלה, והנה היא מזכירה את העניין הזה, גם הקורונה, גם האלימות בחברה הערבית, היא עוברת בין השרים השונים בתקופה האחרונה, מנסה לשכנע, מנסה לעשות משהו, ולטענתה אומרת ששום דבר לא מתקדם, ולכן היא זעקה את האמירה הזאת, שמענו אותה מדברת גם נגד התקציב, צריך לשים עין, צריך לומר, אם אנחנו מסתכלים על חודש נובמבר, עוד חודש, העברת התקציב, צריך להסתכל גם על חברי כנסת האלו, שהם לא יישארו בפינה בסוף. יניר, מוסיפים לזה גם את התסיסה המסוימת שקיימת ברם, ובכלל כל הצד השמאלי של הממשלה הזו באי שקט. נכון. אגב, צריך גם למילה על התוכן שלה, היא די צודקת. ברור. כלומר, בכל מה שקשור לתחלואה בחברה הערבית, שוחחנו בגלי צהל עם איימן סף, שהוא הממונה על הקורונה בחברה הערבית, הוא מדבר על 40% מהתחלואה שמגיעה, 40% מהתחלואה בכל הארץ מגיעה מהחברה הערבית, 28% בתחלואה הקשה. כלומר, יש שם בעיה בעניין הזה, וכמובן היישובים האדומים, באופן מוחלט הם חברי... 50 היישובים, לגמרי. האדומים הם בחברה הערבית, הוא טוען גם שהם הגדילו את הבדיקות, אז רואים יותר, אבל זה פשוט הייתה תחלואה שלא ראו אותה, וכמובן בעניין הפשיעה. כל הצד השמאלי, בעיקר ריידה רינאוי זועבי, קצת, מה שנקרא, יותר מרכזה מהם, מרגישים שהם לא מביאים את התוצאות. ויש עליהם המון המון לחץ מתוך הציבור, הרבה בגלל הפשיעה. העניין הזה שנדמה שמאז שהממשלה הזאת עלתה, גם עלתה רמת הפשיעה בחברה הערבית, והלחץ שלהם להביא את התוצאות ומהר הוא מאוד מאוד משמעותי. ולכן כל ההתכנסות הזאת לקראת התקציב, שאמור גם לשחרר את הכסף הזה שהובטח בהסכמים הקואליציוניים, הוא מאוד מאוד קריטי. מתוך זה אני למד שהקואליציה תישאר ותחזיק מעמד עד התקציב, כי יש יותר מדי גופים שצריכים את העניין הזה. מה יקרה לאחר מכן? סביר להניח שכל החולאים הקטנים האלה שאנחנו רואים עכשיו יצופו יותר. מילה לקורונה בחברה הערבית. צריך לזכור, אמרנו, 50 ערים אדומים, יישובים אדומים מהחברה הערבית. למעשה, אין שום עניין של הממשלה, לא מתעסקת בהם, אין שום הסברה. המתחסנים שם, כמו שיניר הזכיר, הם לא הולכים משם. היה תקופה ארוכה מאוד שבהם החברה הכללית וגם החברה החרדית היו בחופשה ארוכה של חגי תשרי, בחברה הערבית למדו. לא התחילה שם כיתה של הפיילוט, כיתה ירוקה. עכשיו יתחיל הפיילוט הזה של כיתה ירוקה. חבל מאוד, מאוחר מאוד, שלא יתייחסו גם לחברה הערבית בנושא הזה. אוקיי, חברים, יניר קוזין, אדב אלימלך, יום שני, כנס חורף. ניפגש כאן. השני של הכנסת ה-24, כן. הנה, אמרת. תודה רבה, חברים. תודה, מורן. מכאן לתאונה הקשה אתמול בצפון, שגבתה את חייהם של 5 קורבנות, ביניהם מורן בן אלי ושלושת ילדיה, דקל, ליאם וענאל. אנחנו רוצים לפנות עכשיו לסמדר חדד, תלמידת כיתה ח' מסניף חרי של תנועת בני עקיבא, שהייתה באוטובוס בזמן התאונה. אומרים שלום גם לאביה רזיאל, שלום לכם. שלום וברכה. טוב, אנחנו, רזיאל, אולי נתחיל איתך. קודם כל, אני מניחה שטלפון כזה שאתם מקבלים עם תיאור של האירוע שבו מעורבים הילדים, בעצם מייצר בהלה מאוד גדולה. כן, האמת שהטלפון הראשון שקיבלתי זה היה מאשתי, ישר אמרה לי שהבת שלנו סמדר בסדר, אבל באמת בהתחלה לא הבנתי שזה מדובר באמת בתאונה בסדר גודל כזה, אבל ברגע שהגיעו כל ההודעות מכל ערוצי התקשורת, אז הבנתי שמדובר באמת באירוע חמור. ואז באמת ההתלבטות, באמת מה לעשות, לנסוע, לאן, בעצם מה שהחלטנו, בסופו של דבר החלטתי לנסוע לבית החולים, פינו אותה. ברור. סמדר, אני רוצה לשאול אותך קצת על היום הזה שעברתם, לכאורה אתם יוצאים לטיול משמח, כל אותם חברים מהסניף, המדריכים, הצוות, באווירה טובה אני מניחה, ואז? היינו באמת באווירה הכי כאילו בהתרגשות, חוזרים הביתה אחרי הטיול, היה לי גם תוכניות אחר כך, הייתי אמורה להיות בבית ספר בכלל,
פתאום הכל השתנה, כאילו, אני עושה את עצמך באמבולנס, אומר, איך בכלל חשבתי, כאילו, שעוד שעתיים אני יכולה לעשות משהו, כאילו, איך הכל משתנה ברגע שאתה, אתה לא שולט בכלום. זה בעצם לאורך הנסיעה ככה, הייתה איזושהי תחושה של חוסר בטיחות, ביטחון, תגדירי יד, איזשהו רמז שאולי האירוע הזה יכול להתגלגל לאסון כזה? האמת שבנסיעה הלוך הנהג בלם בצורה מאוד מפחידה, אנחנו עפנו קדימה ואחורה. אמרתי אולי זה נהג כזה שמפחיד, לא מתאים כל כך לילדים, כי צעקנו והתרגשנו סניף בסופו של דבר. ובנסיעה חזור, האמת שהוא התחיל בצורה נורא רגילה, כאילו, זה היה התחלה, רק אני התיישבתי, אני הייתי בטלפון, באתי להתיישב, אני עוד בטלפון, לראות מה שלחו לי, פתאום אני רואה סטייה מהמסלול. עכשיו, זה קורה סטיות לפעמים, שאתה מפספס את הפנייה והוא בשנייה אתה חוזר מהר. אבל אני שומעת בום, ואני מבינה, אוקיי, אנחנו נופלים, אנחנו נופלים. וכאילו, אני סוגרת העיניים, אני פותחת אותם, אני רואה את המדריכה שלי עליי, בזכוכיות הפות. אני מבינה שהיא לא רוצה שהזכוכיות יפלו עליי, ואני לא, עבר לי בראש, כאילו, איך זה קרה לי? ואת מרגיש שאתה מתגלגל, אני ממש לא החזקתי לילדים, החזקתי במושבים, ונפלנו, התגלגלנו איזה 3-4 פעמים, אני לא בדיוק זוכרת, ואני פשוט זוכרת שאני פותחת את העיניים, ואני רואה את עצמי עומדת באוטובוס הפוך, ואתה פשוט יוצא מהשמשות המנופצות, ואני רואה ילדים בהלם, אני מתחילה להזיז אותם, להגיד להם, אתם אחר כך תהיו בהלם, לא עכשיו, כאילו, אתם עכשיו קמים ויוצאים מהאוטובוס, אני מתחילה לעזור לילדים לקום, ובאה למדריכה שלי, בוכה, כולי, אני באה לה, אני אומרת לה, אני לא מצליחה לנשום, אני אומרת לי, את בהתקף חרדה, אני אומרת לה, אולי אני בהתקף חרדה, אבל אני לא מצליחה לנשום. כן. ואחר כך היא לקחה אותנו הצליחה בחובש, ווואי, הסתכל. צריך להגיד, חלק מהחברים גם פונו לקבלת טיפול בבית החולים, מוגדרים גם בדרגות פציעה שונות, אני מניחה שיצא לך אולי לדבר עם חלק מהחברים? כן, 3 מהחברות שלי הם השתחררו באותו היום, ברוך השם. יש את... טוב, אנחנו מתקשים לשמוע אותך, סמדר. שמעת אותי עכשיו? כן, אני שומעת. אז יש 2 שאנחנו מתפללים עליהן, הן מצב קשה, אבל ברוך השם יצאו מכלל סכנה אתמול. כן. סמדר חדד ואביה רזיאל, תודה רבה לכם. אנחנו כמובן שולחים מפה גם רפואה שלמה לפצועים. תודה שדיברתם איתנו. תודה רבה. עכשיו בעניין אחר, אנחנו רוצים לומר שלום לראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. טוב, אז בואו ננסה ככה במעבר חד לדבר על אותו נאום מפורסם שהעסיק ככה רבים מאזרחי ישראל ביום שישי בערב החג. הנאום של ראש הממשלה נפתלי בנט ואולי באום, ואולי לפני כן לנסות לשאול אותך מהניסיון שלך, כשנוסע ראש ממשלה במעמדו של בנט, ראש ממשלה חדש, לנאום כזה, זה נאום שאמור מה, לדבר לישראלים שמאזינים לו, זה נאום שיש לו מטרות אחרות, מה להערכתך הייתה המטרה? מורן, תקשיבי, אני לא פרשן פוליטי. אז קודם כל אני רוצה לשים את עצמי ביחס לעניין במקום הנכון. נתחיל מזה שאני לא ראיתי את הנאום ולא שמעתי אותו, אלא קראתי על מה שנאמר, זאת אומרת, קראתי את הדיווחים על הנאום, אבל לא ראיתי אותו ולא שמעתי אותו, ופשוט בגלל נסיבות אישיות זה בדיוק יצא ביום שישי אחר הצהריים. תראי, אני חושב שאנחנו... הגזמנו בעניין הזה בין היתר משום שראש הממשלה הקודם הפך את ההופעות באום להצגת תיאטרון, כמו יתר הצגות התיאטרון שהוא השתתף בהן במקומות שונים. אז בשבילו הנושא של האום הפך להיות משהו שצריך למשוך תשומת לב מוגזמת. זאת
כתוצאה מזה יש כביכול ציפיות לגבי הנאומים באום. בדרך כלל הנאומים האלה באום הם לא באמת חשובים. ואני חושב שהיעד של ראש הממשלה נפתלי בנט לא היה להריש את העולם ולא היה לשנות את סדרי העדיפויות של הקהילה הבינלאומית וכולי. היעד שלו היה להופיע בצורה מכובדת ומכבדת. ובמידה שאני יכול לשפוט את התגובות, לא את ההתנצחויות ואת האלבונות שמתיחים כל מיני תועמלנים מטעם משפחת נתניהו, אני חושב שהוא עשה את זה בסדר. הוא לא היה צפוי להודיע על איזושהי דרמה גדולה מאוד. כן. פה ושם התקשורת יש לה איזה צורך ליצור ציפייה מוגזמת, משום שהיא רוצה רייטינג והיא רוצה תשומת לב והיא רוצה קצת חגיגה. אבל לפי דעתי, נפתלי בנט, דובר אנגלית רהוטה, הוא לא עזב את הארץ לחיות באמריקה כמו ראש הממשלה הקודם. הוא עזב את אמריקה כדי לחיות בארץ, אז יכול להיות שהאנגלית שלו לא מבריקה כמו האנגלית של נתניהו. כן. אבל ההתנהלות שלו הייתה מכובדת ומכבדת. זו ההתרשמות שלי. התוכן לא היה חשוב. אני רוצה לשאול אותך על מה שלא היה שם בנאום הזה. אם כבר הזכרנו דברי ביקורת, לא התייחס ראש הממשלה לסוגיה הפלסטינית, ואני מציינת את זה דווקא משום שיש איזשהו אגף בממשלה הזו שדווקא כן דוחף לשם. אני מדברת על הפגישה של שר הביטחון בני גנץ עם אבו מאזן ועל הרצון של שר הבריאות כרגע לפגוש אותו באישור ראש הממשלה. האם אתה רואה כאן איזושהי נקודה ששווה להתייחס אליה, או שבסופו של דבר האגף שדוחף לשם עושה את זה מה שנקרא על ריק? תראי, אמרתי הרי מראש שאני לא מתייחס לתוכן של נאום ראש הממשלה באום, משום שאני לא חשבתי שהתוכן היה דבר חשוב באמת. אני מוטרד מהיעדר עמדה או היעדר יוזמה ממשלתית בנושא המדיני באופן מהותי. כלומר, לא רק בהקשר של הנאום באום דווקא, אלא בהקשר של התנהלות הממשלה בכלל. אני מאוד אוהד את ראש הממשלה באופן אישי, מאוד מייחל להצלחתו, ויחד עם זה מאוד מוטרד מהעובדה שהמדיניות שהממשלה הזאת נוקטת בנושא המדיני, וזה נכון לגבי נפתלי בנט, אבל לא רק לגביו, גם לגבי יש עתיד. הם לא באמת ערוכים להתמודד עם הבעיה הפלסטינית. אני חושב שההזנחה הזאת עלולה להיות הרת אסון למדינת ישראל. זאת אומרת, בכל מה שקשור לתוכן, בכל מה שקשור לנושאים המדיניים, אני מאוד מוטרד מהיעדר פעילות ממשלתית, ובוודאי שאילו הייתי מתייחס לתוכן של נאומו של ראש הממשלה, היה לי מה לומר גם על זה שהוא לא הזכיר את הנושא הפלסטיני. אבל למה רק את הנושא הפלסטיני? ראש הממשלה הודיע שהוא לא רוצה להיפגש עם אבו מאזן, שהוא לא ייפגש איתו. אני מסתייג מזה הסתייגות מוחלטת. אני חושב שזו טעות גם לפי תפיסת עולמו של נפתלי בנט. אני לא משלה את עצמי, אני יודע שנפתלי בנט הוא איש ימין, והוא לא מאמין בפתרון שתי המדינות וכדומה. בכל זאת, ראש הרשות הפלסטינית זה או הוא או חמאס. אם הוא רוצה להיות ביבי שנלחם או מצהיר שהוא ילחם בטרור ובפועל משתף פעולה ומחזק את החמאס, אז סיפור אחד. אבל אם הוא לא רוצה, אז הדרך היחידה לצמצם את הסכנה שכרוכה בכך היא לדבר עם אבו מאזן. ולכן בני גנץ נהג נכון שהוא נפגש איתו. אם ניצן הורוביץ רוצה לפגוש אותו, זה גם דבר טוב. אבל בראש ובראשונה, ראש הממשלה צריך לרצות להיפגש איתו ולדבר איתו. מאוד יכול להיות שהפער ביניהם לא יאפשר לפתוח במסע ומתן מן הסוג שאני ניהלתי, למשל. אוקיי, יכול להיות. אבל להכריז שראש ממשלת ישראל
לא רוצה להיפגש עם ראש הרשות הפלסטינית שחתומה על הסכמים איתנו, הרי אנחנו לא אומרים לבטל את ההסכמים האלה. והוא משתף פעולה, גורמי הביטחון של הרשות הפלסטינית משתפים פעולה, מנגנוני הביטחון שלו איתנו, ומסייעים לנו מאוד במאבק נגד הטרור. לא תמיד מצליחים, אבל הם בהחלט מסייעים, ואין על זה ויכוח שמסייעים. אז למה להגיד שאנחנו לא נדבר איתו? למה האלבונות האלה? כן. מדיניות האלבון זה הסימן העיקר של נתניהו. כן. אני מצפה מנפתלי לעמדה אחרת, ואני מקווה שהוא ינקוט אותה, אבל אני אומר, אני תומך בהמשך כהונתו, ואני מייחל להצלחתו בידיעה שהפער בין עמדותיו לבין העמדות שאני תומך בהם, הוא פער שלא ניתן לגישור. ברור. ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט, צריך גם לברך אותך יום הולדת שמח, כך שמעתי. תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה רבה לכם. תודה רבה. יותר משני מיליון תלמידים חזרו היום לבתי הספר ולגני הילדים, בחפוף לבדיקות שהתבקשו להציג בכניסות למוסדות החינוך. אנחנו פונים עכשיו בעניין הזה לאיתי קפלינסקי, ממלא מקום וסגן יושב ראש הנהגת ההורים הארצית. שלום איתי. צהריים טובים, נשמע. טוב, אנחנו כבר כנראה אחרי סוף יום הלימודים, 2:20 כבר, יש מסקנות ראשונות מאיך שזה עבד? אנחנו מסוגלים להעיד על כך שבסך הכל, בחזית של הנהגות ההורים ברחבי הארץ, היה שקט, היה שיתוף פעולה מרבי יחסית של ההורים עם ביצוע של בדיקות אנטיגן. בחטיבות הביניים ובתיכונים כמעט לא שמענו שום דבר. לצערנו עדיין יש יישובים אדומים ששם יש קושי לנהל את הלימודים באופן תקין, באופן פרונטלי. אבל בסך הכל עבר שקט. אנחנו שמחים שההורים שיתפו פעולה ברובם עם הבדיקות. ואם במהלך הימים הקרובים יתברר שזה אכן היה מנגנון שהם מצליח לצמצם את הבידודים שלנו באופן משמעותי, אז אנחנו מצפים ממשרד החינוך, משרד הבריאות, בכלל מהממשלה, לעשות בדיוק את זה ולהגביר את תדירות הבדיקות ככל הניתן, על מנת השאלה איתי, האם בהתרשמות שלך, הכלים הללו שמסופקים על ידי מערכת אחרת, על ידי משרד החינוך, משרד הבריאות, הם הכלים הטובים ביותר, לפחות לפי מה שאתה מצליח להתרשם עד עכשיו? התחושה שלי שיש מאמץ, אבל הוא לא מספיק. אנחנו, בפגישתנו לפני למעלה משבוע עם ראש הממשלה ושרת החינוך, אמרנו את מה שאנחנו אומרים בו עדיין. חייבים להשתמש בכל הכלים. זה אומר מגן חינוך, כיתה ירוקה ובדיקות מהירות לכל התלמידים באופן עקבי, כן? וגם כמובן למורים ש... מה לעשות, ככל שחולף הזמן, מי שלא יתחסן בכל החיסונים, חייב. עכשיו, זה בנוסף לחיסונים בכל מקום שבו ההורים בקהילת בית הספר מעוניינת. אנחנו חושבים שרק השילוב של הכלים הללו יאפשר למידה רציפה. אם עושים רק מגן חינוך ולא כיתה ירוקה למשל, אז זה לא יכול להבטיח את זה, כי המטרה שלנו היא לאתר כמה שיותר מהר, וברגע שאיתרנו, לוודא שמי שלא צריך לשבת שבוע או יותר בבית, לא יושב בבית. אני רוצה לשאול אותך קצת על הדברים ששמענו בימים האחרונים מיושבת ראש ההסתדרות יפה בן דוד, גם הסירוב לגלגל את האחריות לצוות החינוכי, שיבדקו את בדיקות הקורונה, שיהיו אחראים על כל העניין הזה, וגם הקריאה להכניס את התלמידים עם או בלי הבדיקות האלה, זה אמירות שאתם ככה יכולים להבין, אתם מזדהים? אני לא הייתי אומר שאני מזדהה, אבל אני כן יכול לבוא ולומר, בסופו של יום, הגברת בן דוד היא נציגת ארגון עובדים, אבל העובדים הם עובדים של משרד החינוך, והם יעשו את מה שמשרד החינוך או הרשויות המקומיות ינחו אותם, וככל שההנחיה של המעסיק היא לקיים את המנגנון הזה, אז זה מה שיקרה. האם זה הפתרון הנכון? בואו, אנחנו לא רוצים שאף ילד יעמוד בשער, או ימצא את עצמו יושב במזכירות, וישלחו אותו הביתה. אנחנו לא רוצים להגיע למקום הזה. ברור. אנחנו רוצים שהורים שיודעים שהילדים שלהם, אפילו חשש
להידבקות, ישאיר אותם בבית עד בדיקה, אנחנו רוצים שכולם יעשו את הבדיקות האלה, אנחנו לא צריכים להגיע למקום שבו מורים ומנהלים משמשים כשוטרים, ובשביל זה גם יש את נאמני הקורונה שעכשיו ממנים, מנהלים ומורים צריכים לעסוק בפדגוגיה, נאמן קורונה זה תפקיד מנהלי, טוב שיקצו את התקנים הללו לעובדים לבתי הספר יסודיים, טוב תעשה הממשלה אם תקצה גם את הכסף על מנת שזה יהיה בחטיבות הביניים ובתיכונים, הצוותים החינוכיים יעסקו בפדגוגיה, והצד הניהולי יתפעל את הניהול, כשנדרשת קבלת החלטה, יקבל אותה מנהל בית ספר. אתה יודע מה קורה במקרה שבו הורה למשל לא שלח את הילד היום לבית הספר עם בדיקה שלילית, אבל מחליט נניח לשלוח אותו מחר, האם הוא חייב להחזיר אותו גם כן עם בדיקה, או שזה תקף ליום הזה? בואו, אין רשות מנהלית שלא מפילה את הכדור אחת לזמן מה, בכל מה שקשור לסבב האחרון של התקנות, לא נתנו אלא לצחוק ולבכות יחד. בסופו של יום, ברגע שלא מגדירים בתקנות, שעד שתלמיד לא מביא הצהרה לא נכנס, אז ברור שמחר ייכנס כל אחד. אני שמעתי את מי ששמעתי מתראיין היום בבוקר, בנושא הזה בחרו להתעלם השאלה, מישהו יפיל את הכדור בתקנות האלה, אני מקווה שבסבב התקנות הבא, הדברים האלה יטופלו באופן שיהיה ברור לכולם. איתי קפלינסקי, סגן יושב ראש ועד ההורים הארצי, תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה רבה, צהריים טובים. ממשיכים עם ענייני הקורונה, למרות המאמצים וההשקעה, שיעור המתחסנים בחברה הערבית עדיין נמוך יחסית, מה שמשפיע ישירות על מספר החולים קשים, וגם המתים, כדי לנסות להבין מדוע זה קורה. אנחנו פונים לעורך הדין מועאיה קבהה, מרכז הוועדה המייעצת למיגור הקורונה בחברה הערבית במשרד הבריאות. שלום. שלום מורן, שלום לך ולצופים. טוב, בוא ננסה רגע לנתח את הנתונים. אנחנו יודעים שמתוך 50 וקצת ערים אדומות, למעלה מ-40 במגזר הערבי, אם אתה צריך לשים את האצבע, למה הנתונים האלה כל כך גבוהים? מה אתה אומר? קודם כל, מורן, אנחנו מדברים על יותר מ-40 לא ערים, אלא רשויות. רשויות גם מקומיות, גם אזוריות. זאת אומרת, זה אומר שיותר ערים ממה שהזכרת. אם אני רוצה לשים את האצבע ולראות למה זה קורה, תמיד אנחנו בחברה הערבית הגענו לנתונים או לתוצאה מאוחר יותר מהאוכלוסייה הכללית. וראינו את זה גם בחיסון הראשון והשני, אמנם עלינו בשיעורי ההתחסנות לאט לאט, עד שהגענו לקו מסוים, שהוא טוב אבל לא מצוין, ואז נכנס התקנה של החיסון השלישי, הבוסטר, שזה התחיל, החזיר אותנו שוב מחדש. אנחנו בעלייה איטית, אבל לא מספיקה, אנחנו חייבים לשים הרבה מאמצים. עכשיו, הסיבות לכך, יש כל מיני סיבות. קודם כל, צריך להבין שבגל השני והשלישי, אנחנו עשינו, היה לנו כלים יותר להתמודד עם התחלואה ועם ההדבקה. היו הגבלות, היו הגבלות, היו תקנות, היו סגרים, שיכלנו לעשות גם אכיפה, שיש הגבלות ויש תקנה, שאתה מחוקק ונותן תקנה על הגבלות, אתה גם יכול לאכוף. היום אין לנו הגבלות, אין את הכלים האלה שעוזים לנו, ועם מה שיש לנו אנחנו מתמודדים. אז אנחנו מטפלים בתחלואה ובהתפרצות בלי סיוע ורוח גבית של ההגבלות שכן תמיד עזרו. ואנחנו מנסים להתמודד עם המחלה. נכון שהמחלה בינתיים משיגה אותנו בחברה הערבית, אנחנו מדברים על... וזה למרות שבעצם הנושא הזה מוכר כבר די הרבה זמן, כבר שנה וחצי אנחנו ככה כולנו מכירים שיש כאן בעיה, אולי בהסברה, אולי בכלל, ועדיין... אני חושב... כן. סליחה שאני כותב, אני חושב שהכי קל לנו לחפש את הפתרונות הקלים ואת הסיבות שהן לא נכונות. לא, כי אם אנחנו נדע היום את הסיבות, אולי יהיה יותר קל לפתור את זה. אז אנחנו, קודם כל לגבי הסברה, אני לא חושב שאנחנו כבר קרוב לשנתיים עם התפרצות הקורונה, שיש מישהו שלא מודע ולא יודע מה זה קורונה, מה התופעות לוואי של הקורונה, מה התוצאות הקטלניות של הקורונה. גם סבתא שלי שהיא בת 90, יודעת הכל. לא, אבל השאלה אם זה אי אמון בחיסונים, אם זה אי אמון בממשלה, אם זה אדישות. זה שילוב. אז זה שילוב של כמה סיבות ונסיבות, שאחד מהם קודם כל אחוזי ההתחסנות הנמוך, שיש השפעה לפייק ניוז ושמועות של אנשי דעת
מהחברה הערבית שאין להם קשר לבריאות, שמוציאים שמועות דרך הרשתות החברתיות, ויש לזה השפעה מאוד גדולה. יש לנו, בנוסף, ההתפרצות הגדולה נגרמת גם מהאירועים שמתקיימים באוכלוסייה הערבית, יש לנו את החתונות. את צריכה להבין שיכולים לבוא ולהגיד לי שיש יותר חתונות באוכלוסייה היהודית, כי היא אוכלוסייה יותר גדולה. נכון, אבל כל חתונה באוכלוסייה הערבית, את צריכה להבין שחתונה אצלנו זה לא רק יום החתונה, זה שבועיים לפני, מה שנקרא ליאלי. כל יום כזה זה כמו חתונה, מתקהלים, מתכנסים, ולצערי לא שומרים על ההנחיות, לא מסיכות, לא תו ירוק. אבל אם עכשיו אתה היית מקבל תקציב בלתי מוגבל ואחריות לידיים, ואומרים לך בוא תטפל אתה בעניין של החיסונים, של המספר הנמוך יחסית של המתחסנים, בעניין של הסברה, עד כמה הקורונה היא יכולה להיות קטלנית, איפה אתה מרכז את המאמץ שלך, איך אתה פותר את זה? קודם כל מרכז את המאמץ, אני חושב שיתחילו לעשות צעדים בכיוון הנכון של לשים פרויקטור קורונה בכל יישוב. אנחנו צריכים את המעגל הרחב שאנחנו מטפלים במשלת הקורונה ברמה הארצית, להתחיל לצמצם אותו ולבנות מעגלים, מעגלים קטנים, ולהתערב בתוך היישובים יותר ברמה היישובית. וכל יישוב אנחנו צריכים לדעתי ולהקים מין משלט קורונה, שהוא יהיה שם פרויקטור, יהיה שם אנשים שיטפלו בקורונה. המטרה שלנו, מורן, היא להגיע לכאחת ואחד. אנחנו היום, המטרה שלנו באמת, והסיסמה היא שאחד מביא אחד. מספיק שכל אחד שיתחסן יביא אחד שלא מחוסן וישכנע אותו, אני חושב שאנחנו נוכל להכפיל את עצמנו תוך מספר ימים, וזה הפתרון. היום הפתרון היחידי שיש לנו לטיפול בקורונה הוא החיסון. הרי אין לנו תרופת פלא. ומדברים, מורן, הנתונים מדברים בעד עצמם. יותר מ-40% מהחולים הקשים בבתי חולים הם מהאוכלוסייה הערבית. רק אתמול, החולים הקשים חדשים שהגיעו לבתי חולים, 47% מהם מהאוכלוסייה הערבית. ותתפלי, כולם לא מחוסנים. זאת אומרת שהחיסון יוכיח את עצמו, החיסון יכול להציל חיים. אני פונה דרככם גם, לאוכלוסייה, לכל אחד ששומע אותנו, שנבזבז 5 דקות מהחיים על מנת ללכת ולהתחסן, מאשר לבזבז את החיים ולהפסיד את החיים שלנו ואת הבריאות שלנו. ברור. מועי עקבה, מרכז הוועדה מייעצת למיגור הקורונה בחברה הערבית במשרד הבריאות, תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה רבה, מורן. עכשיו לנושא הבא, בשבוע הבא חוזרת הכנסת לפעילות אחרי פגרת קיץ וגם חגים. איתנו כאן באולפן 2 נציגים, קואליציה ואופוזיציה. אומרים שלום לחבר הכנסת ולדימיר בליאק, יש עתיד, שלום. שלום, שלום טובים. ושלום גם לחבר הכנסת שמחה רוטמן, הציונות הדתית, שלום. שלום וברכה. טוב, נתחיל עם האופוזיציה. אנחנו לקראת כנס חורף, הרבה מאוד חוקים שנויים במחלוקת עומדים על סדר היום, וגם ממשלה שצריך להגיד, חזיתם שתתפרק מהר, אבל לא ככה. לא יודע לגבי חזיתם, חזינו שתתפרק מהר, אני חושב שהיא מתפרקת. אנחנו רואים את תהליכי הפירוק מול עינינו בהרבה מאוד תחומים, כל הזמן יוצאים, ציטוטים, תהליך מדיני, רם, מנסור עבאס, נפגש, לא נפגש, גנץ, גם בתחום המדיני, בתחום הקורונה, אפשר לדבר הרבה, הממשלה מתפרקת. אני חושב שמי שחשב, אני לא יודע מי הם אותם אנשים, מי שחשב שהממשלה תקום וטיפול למחורת, אני חושב שהוא באמת טעה, ואני לא חושב שיש הרבה אנשים שחשבו ככה. אני אפילו חושב שאנחנו כמובן נעשה כל מאמץ ונקווה שהתקציב לא יעבור. אני לא אופתע אם הוא יעבור. אני כן אומר שהשסעים והבעיות שיש בקואליציה הזאת באים לידי ביטוי בכל תחום שאנו נוגעים בו. ואתה אומר, מה? עכשיו אנחנו נראה את זה ככה בעצימות גבוהה. בעצימות גבוהה, בזמן התקציב. חבר הכנסת בליאק, אמנם אנחנו חוזים פה עכשיו בהתפרקות הממשלה, סדקים ראשונים? יש כאן ממשלה מתפקדת וקואליציה מתפקדת, אנחנו רואים את זה בהרבה מאוד תחומים. אנחנו כבר התחלנו למעשה את דיוני התקציב, הכנה לקריאה שנייה ושלישית, עד 14 בנובמבר אנחנו נעביר את התקציב, נבטיח יציבות, גם לקואליציה, גם לממשלה, גם למשק. גם לאזרחי ישראל, למה שהם חיכו הרבה מאוד זמן, אז זה משהו. אולי אני אשאל אותך, חבר הכנסת רוטמן, יכול להיות שכנס חדש, אווירה חדשה, זה הזמן להפסיק עם החרמות של ועדות הכנסת, להיכנס, לחזור לעבוד, ובעצם לייצג את הציבור ששלח אתכם. טוב, אז א', אני לא יודע אם ראית, אבל עובדים, היום ישבנו אחד ליד השני בוועדה, עובדים, אבל
אנחנו לא נהיה, לא נהיה ניצבים בהצגה. כאשר הקואליציה, בצעד לא חוקי, אין לי מילה אחרת להגיד את זה, פשוט מנוגד לחוק, מייצרת לעצמה רוב מלאכותי, אין טעם לבוא להצביע. אין טעם לבוא ולהצביע כשכל התהליך הדמוקרטי בנוי על זה שאתה מנסה לשכנע אנשים, אם הם ייצרו לעצמם רוב של שלושה בוועדה מסוימת, כאשר בסך הכל יש הבדל של אחד במליאה, בוועדה הם ייצרו לעצמם הבדל רוב מלאכותי של שלושה. אם הם נותנים למפלגה כמו הרשימה משותפת, נותנים שני נציגים, ולליכוד שגדולה ממנה פי חמש, הם נותנים שני נציגים, אבל כבר היינו בכנסת תקדימים של קואליציות דורסניות, גם קואליציית נתניהו בזמנו הפגינה דורסנות בכל מיני... התשובה היא שלא, זו פעם ראשונה שהיה הסכם קואליציוני, שבהסכם הקואליציוני נקבע שלא יהיו ועדות לאופוזיציה. אף אחת, גם לא ועדות... לא, יש ועדות, פשוט לא הוועדות שאתם מעוניינים. זה כבר, אנחנו בתהליך של נסיגה. תקראי את ההסכם הקואליציוני, הוועדה היחידה שהם נתנו לאופוזיציה, זה הוועדה שהם היו חייבים על פי חוק, ועדה לביקורת המדינה. כל הוועדות, כולל מה שהם מציעים עכשיו, זה כבר נסיגה, כי הם הבינו שאפילו הם הלכו רחוק מדי. אז אנחנו מאוד מאוד מקווים שהם יתעשתו, הם יבינו שהצגות אפשר לעשות במקום אחר, לא בכנסת ישראל, לא במקום, יש לנו תפקיד, אנחנו באנו לפה לייצג את הבוחרים שלנו, ואם ייצרו רוב מלאכותי שיסתום לנו את הפה, כדי שאנחנו נהיה ניצבים, נשב בתיאטרון שלהם, אנחנו את המשחק הזה לא נשתתף. יכול להיות חבר הכנסת בליאק שקצת הגזמתם עם הדורסנות הפעם, בייצוג בוועדות, באיזה ועדות מהם מסרתם? באמת אין לי אלא להצטער, אני חושב שההצעות האחרונות שלנו באמת הצעות עוגנות. אתה אומר שאתם לא רוצים להיות ניצבים, אתם כן ניצבים היום, כי אתם לא חברי ועדה, ואין לכם זכות הצבעה. ולמעשה אין לכם דרך להשפיע היום. וחבל מאוד, אם אתם באתם להציג... להציג את הציבור שלכם, אז... אבל אין לנו יכולת להשפיע כשאתה מייצר רוב של שלושה מלאכותי. ודאי שיש, אתם מוזמנים להצטרף ולקחת חלק בפעילות. ובאמת, אנחנו בוועדת כספים עושים היום דברים אדירים, גם בוועדת הרפורמות שישבנו היום, רפורמות מאוד חשובות, שמשפיעות על כל תחומי החיים של אזרחי ישראל. הגיע הזמן שתתעשתו באמת, ותצטרפו לעשייה פרלמנטרית אמיתית. בשנייה שתקיימו את החוק, בשנייה שתיתנו לנו את המקום שמגיע לנו על פי חוק באופן מייצג בוועדות, ולא... זה כבר השיקולים שלכם, הדלת בהחלט פתוחה. אז זה חלק מהעניין. אני מנסה להבין עדיין איך אפשר בוועדת חוקה של מפלגה עם שישה מנדטים כמו תקווה חדשה, יהיו נציגים יותר מאשר הליכוד. אתה יודע, אבל בסוף הניסיון הזה להבין גורם למצב שהציבור ששלח אתכם לא מיוצג כמו שצריך בוועדות. אז אני חושב, ועל זה, לא שאני חושב שהנוכחות בוועדות היא חזות הכל, אבל יצא בדיקה, ארגון שקוף, עשה בדיקה, והראה, יורשה לי לתפוח קצת לעצמי על השכם, אני חושב שאני באחד המקומות הגבוהים, אני נוכח בהרבה דיונים בוועדות, כמו שאמרתי, גם היום נכחנו, אני לא חושב שבגלל שלא הייתה לי זכות הצבעה, נוכחותי בדיון לא השפיעה. בסופו של דבר, כאן תוצאה, אין לך השפעה. נכון, כי אם הייתם מייצרים רוב מלאכותי, אז היה אותה סיטואציה. זו כבר בחירה שלכם, לא שלנו. אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת בליאק, דובר לאחרונה לא מעט על אותם חוקים שנויים במחלוקת, בראשם החוק שמונע מנאשם בפלילים להרכיב ממשלה, זה דבר שאתם הולכים איתו עד הסוף בכנס החורף? כן, ודאי, זה גם רשום בהסכם הקואליציוני, אני מניח שזה יעלה במהלך מושב החורף, אני לא יודע אם לפני התקציב או אחרי התקציב, אבל בהחלט זאת הכוונה שלנו. זה אומר שאתם תצטרכו לעשות חשבון נפש סביב המועמד של הגוש, כי אם חוק הזה עובר, בעצם... אבל זה בדיוק העניין. מי שרוצה לייצר פה הצגה כאילו יש פה דמוקרטיה, אז שיעשה את הצגה... לא, אבל יכול להיות שאתם מפספסים קצת את המשחק המציאותי. דמוקרטיה זה לא שנוח לכם. שיעשה את ההצגה הזאת לעצמו. לחוקק חוק רטרואקטיבי, כי יש לך מועמד, מי שמוציא את המועמד המוביל של הגוש, כמו שאת קראת לו, בסדר גמור, בנימין נתניהו, מי שמוציא אותו אל מחוץ לחוק, יש מדינות בעולם שמוציאים אויבים פוליטיים אל מחוץ לחוק, ואומרים להם, אתם לא יכולים להתמודד. יש מדינות כאלו, הן לא דמוקרטיות, ואם הם יעשו את זה, הם יכריזו עוד יותר, גם מה שהם עושים עכשיו בוועדות, אבל טוב שחיברת בין הנושאים, יש פה קואליציה שפועלת באופן לא לגיטימי, לא חוקי ולא דמוקרטי. ועדיין, יש איזה רגע שאתה אומר לעצמך, אוקיי, במציאות הפוליטית שנוצרה, יכול להיות שהשיקול שלנו צריך להיות אחר? שוב, אני לא יודע מה השיקול. אני יודע שהיה גם במסע ומתן הקואליציוני, למרות שיש בזה המון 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 בעיות דמוקרטיות, הייתה הסכמה מצד מפלגת הציונות הדתית, הייתה הסכמה שמישהו אחר יהיה ראש ממשלה, עלו רעיונות כאלו, הוצאו, הן לנפתלי בנט, הן לגדעון סער, לפי הפרסומים גם לבני גנץ ולשחקנים אחרים, למרות שיש לנו עם זה בעיה עקרונית, אידיאולוגית ודמוקרטית, לא הטלנו וטו על הדבר הזה, כי אנחנו מבינים שצריך לנהל פה מדינה, אבל לחוקק חוק שפוסל מועמד,
זה מזכיר משטרים אפלים, זה לא מזכיר, זה משטר אפל. יכול להיות שהוא צודק. ויכול להיות שלא, אני חושב שבחוק אנחנו קובעים הקביעה ערכית, מוסרית, שאין מצב שמישהו שהוא נשאר... אבל אי אפשר להתעלם מהעובדה שזה חוק נתניהו, זה חוק פרסונלי שמחוקק... אני חושב שזה חוק שנובע... משנה את כללי המשחק תוך כדי המשחק. אני חושב שזה חוק שנובע... אני לא מסכים שהוא פרסונלי, זה חוק שנובע מניסיון המר שהיה לנו, אבל בסופו של דבר הוא קובע קביעה ערכית, וזה חשוב. עכשיו, לגבי הוועדות, אני באמת, אני מצטער, כי יש באופוזיציה הרבה מאוד חבר כנסת מצוינים, שאוהבים את העבודה הפרלמנטרית, כמו שמחה, כמו שלמה קרי, הם באים לוועדות, אבל הרוח הרעה שנושבת מהליכוד, לא מאפשרת להם היום למעשה לקחת חלק בעשייה אמיתית. אני לא חושב שההגדרה היא רוח רעה שנושבת מהליכוד, אני אומר שוב, כל אדם שמוח בקודקודו מבין שאם אתה נותן למפלגה של 6 מנדטים, נציגות כמו של 30 מנדטים, אם אתה נותן למפלגה שהיא קטנה מאיתנו, אנחנו היום 7 מנדטים, אתה נותן לה פי 2 נציגים מאיתנו, אתה מעוות את המשחק הפוליטי. טוב, אפשר, זה ראש הגוש שלך כבר שינה את חוקי המשחק, עם ראש הממשלה חליפי, ו15 מנדטים ראש הממשלה. אני אומר, אין תקדים לזה. יש תקדים לזה. אין תקדים לזה. היו תקדימים. ממשלת נתניהו גנץ לא תקדים? התשובה היא, אין תקדים לזה. לא הייתה סיטואציה כזאת של לקיחת כל המקומות בוועדות, גם כאשר היה, והיה בהסכם הקואליציוני הקודם, ממשלה אגב, שלא היינו חלק ממנה, כן. התנגדנו לה, אבל היה הסכמים קואליציוניים, ובעקבות ביקורת ציבורית שנמתחה לדבר הזה, הדבר הזה יצא מההסכם הקואליציוני, הם רצו לקחת יותר ועדות, הם רצו זה, הם תקנו את הדבר הזה, זה הדרך הנכונה לפעול, גם בעבר, כשעשו כל מיני שינויים בוועדות, הם היו בהסכמה גורפת של 100 ח"כים, 115 ח"כים, 95 ח"כים. לא הייתה סיטואציה שמפלגה, שקואליציה של 61 מנדטים, לוקחת לעצמה את כל ועדות הכנסת. אין דבר כזה. לא נכון. טוב. זה לא נכון. אוקיי, מתי זה היה? זה גם עניין של בחירה. מתי זה היה שקואליציה של 61 מנדטים לקחת? להמשיך עם החרמות. אני שואל, מתי היה סיטואציה שהכינו קואליציה של 61 מנדטים ובהסכם הקואליציוני כתבו שם ועדות? בדרך, שלא משרת את הציבור שלכם. חברים, אנחנו, זה זמן טוב להזכיר, יום שני חוזרים לפעילות מלאה, אנחנו כמובן נהיה פה גם במשדר מיוחד בשעה 2 כאן בערוץ כנסת, חבר הכנסת ולדימיר בליאק, תודה רבה, יש עתיד, חבר הכנסת שמחה רוטמן, ציונות הדתית, תודה רבה גם לך. תודה רבה. ואנחנו לנושא הבא, אחרי שהוסרו כל ההגבלות על המעבר לסיני, ניצלו אלפי ישראלים את תקופת החגים כדי לעבור את הגבול בטאבה ולנפוש בחופים הקסומים. אנחנו רוצים לפנות עכשיו לגיא שילה, מנהל קהילת אוהבי סיני בפייסבוק, שנמצא שם כעת. שלום גיא. שלום, אורן. טוב, רק מהנוף מאחוריך בא לי לנטוש את האולפן. מה אנחנו רואים? איפה אתה? אני נמצא בדהב, ממש על המפרץ, כמו שאתם רואים מאחוריי. מקום מדהים. היינו 5 ימים בהרים, חגגנו סוכות כמו שצריך, בחושות במרומי סיני. עכשיו אנחנו כאן, זהו, עם המון ישראלים, עשרות אלפי ישראלים. אז רגע, תספר לי מה קרה עד עכשיו, כי אתה מכיר כנראה את כל המצבים, נכון? של חופי סיני בתקופה האחרונה. אז מה היה עד עכשיו, מה קורה עכשיו? ממש בקצרה, הגבול היה סגור במשך שנה שלמה ליציאת ישראלים בלבד. תיירים יכלו לצאת, ישראלים לא. הצלחנו באמצעות 4 עתירות לבגץ במהלך השנה וחצי האחרונות להביא לזה שהוא נפתח, אבל עדיין היו מגבלות, עדיין יש מגבלות. עד לפני שבוע הייתה מגבלה של 1,000 איש שיכולים לעבור ביום, ואז בגץ פחות או יותר אמר את דברו. האמת שהממשלה רגע לפני התעשתה ופתחה את הגבול ללא הגבלה, ללא מכסה יומית, אבל עדיין הוא מוגבל ל8 שעות, כרגע 10 שעות וחצי ביום למעבר, וזה הכל. גבול שהיה פתוח מאז תחילת הסכם השלום עם מצרים במשך 24/7, 330 ו... כמעט כל השנה, כן. יום כיפור ועיד אל-אדחא. אתה יודע, אני שומעת סביבי לא מעט אנשים שחוששים לעבור בנתב"ג, חוששים מהטיסות, אומרים אולי זה לא הזמן לנסוע לחו"ל. חששות מהסוג הזה אתה פוגש, או שכל מי שיכול פשוט טס קדימה עובר את הגבול? מי שיכול מגיע, זה לא מטוס מדוחס, זה לא שדה תעופה צפוף, זה מעבר יבשתי באוויר הפתוח. אגב, זה אבסורד, אבל אנחנו נדרשים, כדי לחזור לישראל, אנחנו נדרשים לבצע בדיקת קורונה כאן בסיני, כאילו אנחנו עולים על מטוס. אין שום היגיון בזה, כי בלאו הכי נבדקים בתוך מעבר הגבול הישראלי עצמו. אבל עדיין יש כאן כל מיני אבסורדים, וראינו עכשיו בסוכות, רק לפני יומיים, 20,000 איש חזרו ביום אחד, הגבול קרס. בוא. שתי בודקות בביקורת הדרכונים פשוט לא הכילה את זה. אצל המצרים לקח חצי שעה לעבור, אצל הישראלים 3 שעות וחצי.
וזה בלתי נתפס. מה קורה שם מבחינת כל המאפיינים של הקורונה שאנחנו מכירים אותם כאן, כל הנושא של ריחוק חברתי, מסכות, כניסה למקומות סגורים רק עם מסכה, יש ככה סימנים? אני אגיד כך, במצרים, בניגוד לישראל, כבר כמה חודשים אחרי פרוץ הקורונה, הבינו את הרעיון והפכו את דרום סיני לאי ירוק תיירותי. כל אדם שנכנס לדרום סיני, אפילו אם הוא מגיע מקהיר, בטח אם הוא טס לכאן, לשרם א-שייח או לטאבה, הוא נדרש להביא בדיקת קורונה או תעודת מתחסן. ככה שקורונה אין כאן. אנשים הולכים עם מסכות במקומות סגורים לפי בחירה. יודעת, הייתי עכשיו חודשיים בארצות הברית למעשה כל הקיץ, גם שם זו בחירה אישית, יש המלצה במשרדים ממשלתיים, בנקים, אנשים מחויבים במסכות, אבל בחוץ אין שום היגיון ללכת עם מסכה, ואנשים מבינים את זה. אנחנו רואים שתכלס בדרום סיני אין קורונה, יכול להיות שבערים צפופות במצרים עצמה יש. בכל מקרה, זה המקום הכי בטוח להיות בו, בטח יותר מישראל, ואת יודעת, האבסורד הוא שהמעט, אני חושב, 0.5% מתוך עשרות אלפים שחזרו ואומתו לקורונה במעבר הגבול, בערך 120 בחודש האחרון, הם כנראה אנשים שהביאו את הקורונה איתם מתוך ישראל, ומאחר והמצרים לא דורשים בדיקה ממחוסנים, הם באו לכאן עם קורונה, רק שיצאו חזרה לארץ, גילו שיש להם את זה. ברור. אז שוב פעם, הרבה דברים מיוחדים יש בסיני, אבל בנושא הקורונה זה באמת ישראל, מסיני והקורונה זה משהו מיוחד, ואוהבי סיני מבינים את זה. זאת אומרת, אנחנו כאן במאבק שלא נפסק למעשה להביא את הגבול, לחזור לתפקוד רגיל. גיא שילו, אני מכירה פה כמה אנשים בקונטרול שירצו להתחלף איתך, אבל אי אפשר, אז נודה לך בשלב הזה, ונמשיך את המשדר שלנו. מוזמנים, בקרוב. תודה. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לפאנל הפוליטי שלנו, אומרים שלום לאיציק אלרוב, יועץ תקשורת ואסטרטגיה, שלום. שלום גם ליוסי דוד. כן, בהחלט. שלום ליוסי דוד, רדיו גלי ישראל, מה שלומכם חברים? מעניין. טוב, ברוך הבא לאולפננו פעם ראשונה. תמיד יש פעם באולפן ראשונה. הזה. אז בוא נפתח איתך. ביקור נפתלי בנט באום, זה ביקור שמצד אחד, אתה יודע, נועד להגשים כל מיני מטרות, גם לדבר לאוזניים ישראליות, וגם כנראה עוד כל מיני מטרות אחרות, אבל גם אולי להלביש את בנט סוף סוף בחליפת ראש הממשלה, האם ביקור כזה מועיל לו לדעתך? אני בטוח שזו הייתה לפחות אחת מהמטרות של בנט, לקבל שם איזשהו עוד תיוג לכך שהוא ראש ממשלה כרגע, אבל הוא עשה את כל הטעויות האפשריות. עובדה, על מה אנחנו מדברים עד עכשיו, פחות על הנאום שגם עליו יש מה לומר, ולא במובן חיובי, אלא יותר על הביקורת שהוא מתח שם על בכירי משרד הבריאות. זאת אומרת, את יודעת, כאילו, לנסוע למדינה זרה ועל אדמת מדינה זרה, למתוח ביקורת על בכירי משרד הבריאות, בכלל לנהל משברים פנימיים, להוציא את הכביסה המלוכלכת החוצה שמה, אני מתגעגע לכביסה המלוכלכת האמיתית של, לפי הדיווחים כמובן, והרכילויות של הזוג נתניהו, אני מעדיף שיחפשו בגד בארצות הברית ולא את העניינים הפנימיים שלנו, מה גם שזה לא מוסיף כבוד, ואני מניח שזה גם זלזול במערכים שם. איציק, גם אתה חושב שנפתלי בנט שגה כאן במסרים, באופן שבו הוא דיבר, התבטא? אני חושב שבסך הכל מי שצפה בנאום, שוב, אנחנו לא מדברים כרגע, יש את הצד של המשוכנעים שהוא היה גרוע, ויש את הצד של המשוכנעים שהוא היה מצוין, והצד הזה ידע כבר לפני שהוא הגיע לארצות הברית, העמדה שלו והדעה שלו הייתה לנאום מאוד מאוד מקובץ, זה בעיקר צדדים פוליטיים, אבל בסופו של דבר, עיקר הנאום, שלמטרתו בעצם נפתלי בנט התכנס בנאום שלו שם, בעצרת האום, זה להראות לאזרחי ישראל, הקונצנזוס, לרוב שאפשר לדבר אל הציבור באנגלית, במבטא אמריקאי, ולעשות את זה, ולא רק בנימין נתניהו יודע לעשות את זה, ורוב הציבור שכן צפה בנאום, את זה מה שהוא ראה, הוא באמת לא נכנס לניואנסים. אגב, אם כבר אנחנו מדברים על מה זוכרים מהנאום הזה, זוכרים את העוגת קרם שהוא נתן השוואה לנשיא איראן, אבל בסופו של דבר הסיטואציה הזאת, שכרגע נפתלי בנט נמצא, טס לשם, חזר מבחינתו, הוא יכול לסמן וי, הוא לא עשה פדיחות, הנאום הזה עבר בצורה יחסית מאוד מאוד טובה. גם צריך לזכור, מבחינת נפתלי בנט,
זה לא שעכשיו כל העולם יושב וצופה ומחכה לראות מה יש לראש ממשלת ישראל לומר. אנחנו כרגע לא במרכז העניינים. מה כן? הוא יודע שיש לו כאן כרגע כל מיני מאוויים פוליטיים כאלה ואחרים, ניהול משבר כזה או אחר, וכן, הרבה פעמים מנהיגים מנצלים את הבמה הזאת על מנת להעביר מסרים לצופים שכן צופים, והצופים האלה בסופו של דבר יושבים פה בישראל, ולכן את המסרים שהוא העביר שם, הוא הביא אותם בהחלט לאוזניים ישראליות, ומבחינתו בזה הוא הצליח. אגב, כל המשחקים של נפתלי בנט כרגע מול משרד הבריאות, בעיניי זה מאוד מאוד יזום מבחינת נפתלי בנט. שימי לב, זה לא קרה לפני 3 שבועות, זה לא קרה לפני חודש כי היינו עם כמעט 10,000 מאומתים. זה קורה עכשיו שהאר ירד, אנחנו רואים כרגע שמקדם ההדבקה בירידה. עכשיו מתחיל להיכתב הנרטיב מי ניצח, האם אלה שרצו את הסגר או אלה שנלחמו נגד סגר. אני רוצה לקחת את המשפט שאיציק אמר, לא עשה פדיחו, צור בדיוק הבעיה, וזה באמת מתכתב גם עם העבודה של הצוות של בנט. כשראש ממשלה נוסע לייצג את מדינת ישראל, צוקולט, לייצג בחול, אני לא מצפה ממנו שלא יעשה פדיחות, אני מצפה שהוא יעשה לי כבוד. רק שניתן לי לסיים, כשאני צופה בו, אני ארגיש שאני צופה במנהיג. זה שהוא לא עשה פדיחות, זה נחמד. זה לא רף הציפיות שלי מראש ממשלה. ולגבי הנקודה השנייה שאמרת, שזה היה יזום, בזה אני מסכים איתך דווקא, תתפלא. ברור שזה היה יזום, ובדיוק בגלל זה, זה מחפיר. מילא היה מדובר בתאונה, איזשהו תדרוך בטעות, או זה פליטת פלא כתבים. ההתקפה של בנט נגד בכירי משרד הבריאות הייתה יזומה, לא על מדינה, לא על אדמת מדינה זרה. גם אם הוא היה עושה את זה פה, הוא היה מקבל ביקורת. בסופו של דבר, אני כרגע מסתכל על זה מבחינת האילוצים הפוליטיים שלו. הוא כרגע רואה את המשחק הפוליטי ואומר לעצמו, איך אני לוקח את הקרדיט על זה שבסופו של דבר ישראל לא יידרדרה לסגר. והוא אומר לעצמו, אני קיבלתי החלטות לא פופולריות. כל המערכת אמרה לי, אתה חייב סגר, אתה חייב מגבלות, על כל הופעה עשו כאן סקנדלים ופתחו שערי עיתונים ואת כל המהדורות. ואני לא נכנעתי, ומבחינתו זה סוג של איזשהו ניצחון שהוא רוצה להוכיח אותו. עכשיו, איך הוא עושה את זה? אומרים לו היועצים, אתה זוכר מי היה נגד, מי כן רצה סגר? לך תדליף, לך תדבר, לך תתדרך, וזה בדיוק, הרי אנחנו יודעים בדיוק איך עובדת התקשורת, ובאיזה תדרוכים, איזה תדרוכים ומי הם מתדרכים, ולכן כרגע הוא רואה את המשחק הזה בין מערכת שרצתה לסגור, והוא שהתעקש לא לסגור, הוא אומר לעצמו, אגב, צריך לזכור, חלק מבחירי מערכת הבריאות גם היו נגד החיסון השלישי למתחת לבני 60. אז אומר איציק, אנחנו יודעים איך זה עובד, אז בעצם איציק מסכים שעדיין לא הגיע השינוי המיוחל שהבטיחה לנו אותה ממשלה. אני רוצה לשאול אותך, הדבר העיקרי שהשתנה זה שיש לנו סוף סוף בן אדם בלי כתבי אישום, והוא עסוק בניהול המדינה ובספינים פוליטיים. אז רגע, אז עכשיו אתה מרים לי להנחתה. כתבי אישום, עוד אפשר לדבר, אגב, זה לא כתבי אישום, זה כתב אישום. אז אני רוצה לשאול אותך, אפרופו העניין הזה, משום ששר המשפטים גדעון סער כבר הודיע, אני הולך לקדם את החוק שימנע מנאשם בפלילים להרכיב ממשלה, זה אירוע שמשנה את המשוואה לדעתך, את כל מה שמתחולל בתוך גוש נתניהו? תראה, אין ספק שעם הגוש הזה, שחלקים גדולים ממנו כל הזמן הבטיחו לנו שלא יהיה שם, לא תהיה אף פעולה פרסונלית, אם לא יעמוד במילתו בפעם המי יודע כמה, וכן יקדם חוק אתה פרסונלי. אתה מדבר על מימינה בעיקר. כן, לא, כמובן. למה פרסונלי? זה רלוונטי גם לנשיא, זה רלוונטי גם לשרים. כן, אבל ברור שלחוק, בוא נשים את הדברים על השולחן, קוראים חוק נתניהו, אז אכן זה משנה את כללי המשחק. אני מאוד מקווה שהם לא יעשו את זה, ולא בגלל שאני מצדד בפוליטיקאי כזה או אחר, כי זה באמת חוק פרסונלי. ואין טעם בו. אני חושב שבסופו של דבר ישראל הידרדרה למשבר פוליטי בשנתיים האחרונות. אנחנו ראינו את זה באף נקודת זמן על ציר כל הזמן שישראל קיימת למעלה מ-70 שנותיה. לא היה משבר פוליטי של 4 מערכות בחירות בתוך שנתיים. זאת סיטואציה שצריכים לשבת כרגע ולדון איך אנחנו לא מידרדרים אליה שוב פעם. זאת אומרת, זה לא רק, אוקיי, הצלחנו באיזושהי קונסטרוקציה פוליטית להקים ממשלה וממשיכים הלאה, כי אם הדבר הזה יחזור על עצמו בעוד שנה או שנתיים או אפילו עשור, מנהיגים צריכים לצפות מהעתיד. השאלה אם היו מחוקקים חוק הזה שמונע מיאיר לפיד או בני גנץ לצורך העניין, חד משמעית אסור גם למנוע מבנימין נתניהו מלהתמודד. הוא יכול להתמודד, הוא יסיים את הסאגה המשפטית שלו, הוא יוכל לסיים את אגב, אני חושב שיותר משיאיר לפיד וגדעון סער רוצים את החוק הזה, בכירי הליכוד רוצים אותו. ואת יודעת מה, אם ההצבעה תהיה חשאית, אל תתפלאי שגם חלק חלק משרי הליכוד ירצו לתמוך בחוק הזה. אני אגיד לך משהו, אני תמיד כשאני קורא כל מיני דיווחים על גורם בכיר או גורם אלמוני או בכירים בליכוד, אני תמיד מסתייג מזה. אם יש לך שמות, תביא אותם פה על השולחן עכשיו לעצם העניין. רגע, אתה חולק על זה שבכירי הליכוד רוצים שנתניהו יזוז מרשות המפלגה? דרכה של פוליטיקה, טבע הפוליטיקה הזה, שבכירים תמיד שואפים למעלה. בדיוק, זה לגיטימי. אתה פה מדבר על הצבעה חשאית לגבי אותו חוק.
אם אתה מכיר שמות, תתכבד, ותביא אותם לפה. כל אחד ואחד מאלה שרוצים להחליף את נתניהו, ישמחו שזה יקרה בהקדם. זו לא הנקודה, אני חושב שהדיון שלנו מתחיל מהמקום הלא נכון. לא נתניהו הוא הבעיה, כי נתניהו קיבל 30 ומשהו מנדטים פעם אחר פעם אחר פעם, ועכשיו בראשות הממשלה עומד בן אדם שאומנם אין לו כתב אישום, אבל גם אין לו ציבור מאחוריו. ולכן החוק הזה הוא פרסונלי, והחוק הזה, המטרה האמיתית שלו זה לא נקי כפיים או לסלק את השחיתות, כי משנת 96 חוקרים כאן ראשי ממשלה, ואל תתפלא גם אם את בנט בשלב מסוים יחקרו. החוק הזה נועד כדי לסלק מהמגרש הפוליטי בן אדם שאין שום דרך אחרת לסלק כרגע, אותו. הוא כרגע לא ראש ממשלה, וכרגע הוא. אתה צריך להגיע למצב שבו אתה מתקן. 80% מהתקשורת הייתה נגדו, וגם מתקן. כראש מפלגה של שישה מנדטים שבעצמו למה, אמר למה, שזה למה, לא דמוקרטי, בעשרה מנדטים מפר את המילה שלו. אתה יכול לחיות עם זה ששר לצורך העניין, ממפלגה מסוימת שיש לו כתב אישום, ראש הממשלה יכול לפטר אותו. למה זה כן דמוקרטי? תפלא, אני לא יכול לחיות עם זה. אז הנה, זה קיים, ומסתבר שזה לא עובד, ונתניהו גם פיטר שרים שהיו להם כי הוא קיבל אולטימטום של היועץ המשפטי. לא, ולכן הסיטואציה הזאת היא שבה, אם אפילו שר הוא לא יכול להיות, אז כנראה שראש ממשלה שנמצא בתוך סגה משפטית, ועכשיו הוא צריך להיות שלוש פעמים בשבוע בבית משפט, יכול להיות שמדינת ישראל צריכה ראש ממשלה במשרה מלאה. תגיד, תן לי רגע להתקיל אותך ברשותך, ברשותך מורה. אם הוא יצא זכאי מתיק 4,000, מה תגיד כאילו? על מערכת המשפט, על מנדלבליט, על כל החבורה הזאת של דבר מאוד מאוד פשוט. אם הוא יצא זכאי, מכל התיקים אגב, זה לא תיק 4,000, אלא כל הפרשות שלו, אם הוא יצא זכאי, הוא לגמרי חייב אפילו לחזור ולנסות להנהיג את הליכוד, ודרך זה את המדינה, זכותו המלאה. הנה, נתתי לך את ההתקלה הזו. יוסי דודוב, גלי ישראל, תודה רבה לך שהיית איתנו, וגם לך, איציק אלרוב. צהריים טובים. שמחתי לדבר איתכם. עכשיו, לקראת סיום, רוצים קצת לעסוק בתרבות. הלילה פורסם שבית המשפט בארצות הברית שלל סופית את האפוטרופסות מאביה של בריטני ספירס. אומרים שלום לנריה קראוס, עורכת התרבות של חדשות 13. שלום נריה. שלום אורן, מה שלומך? טוב, מיליוני אנשים בעולם החזיקו, כססו ציפורניים מול הדרמה המשפחתית הזאת, האנושית וגם המשפחתית. מה אפשר להגיד על, מה אפשר לספר על הסיפור הזה? אז תראי, בעצם מה שקורה בלילה הזה זה שמגיעה הבשורה שלה חיכו כל כך הרבה שנים המעריצים של בריטני ספירס, בריטני ספירס עצמה, וצריך להגיד, זאת לא הבשורה הסופית, כלומר, עוד לא נגמר הסיפור. בית המשפט מחליט שאבא של בריטני ספירס מושעה בעצם מתפקידו כאפוטרופוס שלה. זה חדשות טובות, זה חדשות טובות מאוד, כי אבא של בריטני ספירס, כפי שאנחנו יודעים, בשנים האחרונות שולט בחיים שלה בצורה דרמטית, מטרידה אפילו לפי העדויות שצפות. עכשיו בית המשפט אומר, אתה מושעה מהתפקיד שלך כאפוטרופוס של בריטני ספירס, אבל בינתיים עדיין לא התקבלה החלטה סופית, לא שמבטלים את האפוטרופוסות עליה, כלומר היא לא יוצאת לחופשי, עדיין יש מישהו שישלוט בחייה, כרגע זה רואה חשבון שלה, וגם לא מחליטים בצורה סופית שאבא שלה יפסיק להיות. זו השעיה זמנית, ובית המשפט פותח אופק בעצם להמשך, שם הוא יוכל להפסיק לחלוטין את השליטה של אבא של בריטני ספירס בחיים שלה. עוד חזון למועד באשר לזה, אבל זה חדשות מאוד מאוד טובות למעריצים שלה, שבמשך שנים אומרים שהיא סובלת. אני רוצה להזכיר, רק לפני שנה, כשהתחילו הסרטונים, יש מי שאומר מעט משונים של בריטני ספירס באינסטגרם, שראו אותה ככה רוקדת מול המסך, המעריצים שלה אמרו, בריטני מאותתת לנו שהיא במצוקה, שהיא רוצה להשתחרר מהשליטה של אבא שלה בחייה. והתקשורת העולמית היו סקפטיים, אמרו, מדובר בקונספירציות של מעריצים, למה שהיא תאותת דרך סרטונים? והנה, מיד אחרי שהדבר הזה צף, היא פנתה לבית המשפט לבקש בקשה, ממש התחילה בהליך משפטי, עכשיו אנחנו רואים שהמעריצים שלה פשוט צדקו לאורך כל הדרך, והיא מתארת באמת תיאורי זוועה, כמו כן. תרופות שמכניסים לה לגוף, כמו זה שלא מאפשרים לה להיכנס להיריון אם היא מעוניינת בכך, עוקבים אחריה לפי התחקיר בניו יורק טיימס, זה האחרון שפורסם ממש בשבוע האחרון. בקיצור, יש חדשות טובות, בריטני בדרך לחופשי, זה עדיין לא סופי, עדיין לא משפרת לחלוטין, אבל יש חדשות טובות לצאת איתם לשנה החדשה. חדשות טובות אנחנו תמיד אוהבים. בואי רגע נתמקם פה גם קצת בעניינים שלנו, מילה על פסטיבל הפסנתר אחרי שנת קורונה, אחרי לא מעט ביטולים. איזה כיף, איזה כיף שעולם התרבות ככה חוזר לתחייה לאט לאט. אי אפשר להגיד שזה, את יודעת, סופי, ושהכל כרגיל, ושאומנים מתפרנסים כמו שצריך, אבל פסטיבל הפסנתר, זה יקרה בסוף אוקטובר, והשתתפו שם גם נורית גלרון, וגם אפרת גוש הנפלאה, וגם איה קורם, באמת אומנים פשוט נפלאים, וצפויה גם הופעה של שלומי שבת, עם לאה שבת ביחד, שני האחים המוכשרים האלה של המוזיקה הישראלית. ובאמת, אני חייבת להגיד, עולם התרבות נמצא באיזושהי מגמת התאוששות. לא מושלמת, לא, אי אפשר להגיד שאנשים שם חזרו באמת
נתפרנס כמו שהיה לפני כן, אבל יש איזושהי מגמת התאוששות, וכל זה כמובן יקרה במגבלות של משרד הבריאות, שאנחנו יודעים, דורש מאיתנו תו ירוק, דורש מאיתנו או חיסון או בדיקה שלילית, אבל זה כמובן משמח מאוד. ומילה לצופים, שווה באירועים האלה להקפיד על מסכות, כדי שפשוט הדברים האלה ימשיכו לקרות, כי אני רואה בהמון פעמים שהולכת להופעות, שאנשים לא מקפידים על זה. וחבל, כי בסוף זה בשבילנו, כדי שנוכל להמשיך וללכת ולחזור וליהנות מהטוב שיש למוזיקה הישראלית להציע לנו. נריה קראוס, כמה חדשות טובות הבאת לנו היום, עורכת התרבות שלך, חדשות 13, היה כיף לדבר איתך, תודה רבה. תודה, תודה, היה כיף, נתראה. זהו, אנחנו מסיימים, תודה שצפיתם בנו, אנחנו נשוב לכאן ביום ראשון, אותו מקום ובאותה שעה, בינתיים תוכלו למצוא אותנו בכל הרשתות החברתיות, בפייסבוק, בטוויטר, באינסטגרם וגם בטלגרם, שיהיה לכולנו סוף שבוע נעים ושקט, להתראות.